אדם עשה עכשיו עבירה מסוימת במשהו מסוים, לך, תכפר באותו מקום. חס שלום, אדם עכשיו היה רואה דברים אסורים, חס שלום, שלח למישהו דברים אסורים, שלח סרטונים אסורים, היה רואה בעצמו דברים אסורים. מה תעשה? תזמין שיעור תורה, דבר איתי על מראות אסורים. ואם מישהו יתחזק מזה שם, זה בעצם החיזוק שלו, זה בזכות מי שהזמין. זה שהזמין היה במינוס, זה שחזר עשה לו פלוס, כיפר עליו. זה הכפרה, אבל מתי הכפרה הזאת? בעודי בחיים. אני חי זה כפרה. שאני חי, אני יכול לעשות צדקה, תורה, מצוות, מעשים טובים. כך אומר רבנו בחיה. אשר פדית, אלו המתים. בסדר, כפר לעמך ישראל, זה אני מכפר כל אחד לעצמו. אבל מה עם אלה שמתים? בצדקה הבן, אני עושה לעצמי, זה אני עושה לעצמי. אבל מה עם אלה שמתים? אומר, אשר פדית, אלו המתים, שמתכפרים בממון החיים, בצדקה שנותנים החיים לנשמתם. אבא שלך יכול לעשות כפרה לעצמו עכשיו? כתוב, במתים חופשי. אבא יכול לשים אבא שלך עכשיו תלית על עצמו? לא יכול. אבא שלך יכול עכשיו לשמור שבת? הוא לא יכול. אבא שלך, בוא נגיד דברים שאבא עשה, שלו, מה שלא עשה, לא שלו. עכשיו, הוא יודע מה נכון, מה לא נכון, מה צריך... הוא יודע, הוא עכשיו יכול להשלים את החוסר? לא, הוא לא יכול. הוא יכול לתת צדקה לעצמו? לא. הוא יכול להזמין שיעור תורה? עכשיו בשמיים הרי כתוב, מזכה הרבים ככוכבי השמיים. קרובים לקדוש ברוך הוא, יושבים ליד כיסא הכבוד. מי שמזכה אחרים, יש אנשים שרים שירים, מחטיאים את הרבים. הם במקום שאול תחתיות. ויש את המעלה הגבוהה, מזכה הרבים. לכל דבר בחיים יש שתיים. יש תשובה, יש שאלה. יש קדוש, יש תמה, יש שחור, יש לבן. יש צדיק, יש רשע. יש מחטיא הרבים, זה עושה רע לאחרים. יש מזכה הרבים. עכשיו האבא יכול לזכות הרבים? לא, מי עושה פה את זה? הבן, הנכדים. אז אומר רבנו בחיה על ספר שופטים, אומר אדם חי עושה לעצמו. אדם מת איך יעשה? זוכה שמשאיר בנים מאורגנים, בנות מאורגנות, אפילו אין לו בנים. הבנות שלו, הנכדות שלו, מה עושות? מזמינות שיעור תורה, גורמות לאנשים להבין את מה... השתבח שמולד. וזה בעצם מה שאתם עושים עכשיו, אתם מזכים את המתים. המת לא יכול לעשות לעצמו, אתם עושים. וזה בעצם המתנה הכי גדולה לאדם המת. תיתן לו פרחים, נו מה, יגיד לך איזה ריח, איזה ורדים, תלך תשטוף לו את הקבר, נו, בזה הוא יותר טהור. תלך תקנה לו עכשיו איזה, אני יודע, שים לו מתנה שם על המצבה, לא יודע מה תעשה, זה יעזור? לא יעזור. אתה עכשיו בונה מגרש כדורגל, לעילוי נשמת אבא. בשבת יחללו שבת, זה יעזור? לא יעזור. אתה עכשיו בונה איזה עסק, איזשהו מקום שעובד בשבת. אתה, על שם, אני אמרתי למי שאני אוהב, תורידו את השם של הבן שלכם מהחולצות של הכדורגל. כל המועדון הזה הוא על שם פלוני אלמוני. לא טוב. למה לא טוב? שבת שחקים כדורגל. כל השבת הזאת על השם של הבן שלך, זה מה שאתה רוצה? זה מה שיעזור לו? זה ההפך. אז אתה רוצה למען האבא לעשות דברים טובים, למען הבן. למען הנפטר לעשות דברים טובים. מה זה דברים טובים? מצוות תורה ומעשים טובים. את זה אתם יכולים לעשות. המשפחה פה היקרה. ובזה נסיים אומר רבנו בחיה, וכל שפה, כל שכן אומר, דעו לכם, ולמדנו מזה, שההקדשות שנוהגים החיים להקדישם בעד המתים, יש להם תועלת רבה למתים. הנה השיעור הזה, מוקדש לעילוי נשמת, יוסף בן, ביתי. עכשיו כל השיעור הזה מוקדש ליוסף בן ביתי. ברגע זה, מתחילת השיעור, עוד מאוד רגע שהזמנתם, מהיום שהזמנתם, הסבא מחכה לשיעור תורה. הוא כבר בצינון, ועכשיו זה גן עדן עליון. למה? מה שלא הספיק בחייו או לא יכול במותו, עושים לו ילדיו והנכדים שלו. אין מעלה יותר גדולה מזה. אם פעם חשבתם לשמח את המת, איך לשמח את המת, תדעו לכם. הבאתי לכם פה, השתבח שמו לעד, גם גמרא, גם משנה, גם אריה הקדוש, גם רבנו בחיה, גם את הזוהר, הגאון מווילנה, מי לא? כדי שנלמד בשיעור אחד תלמודי, כמה חשוב זה להגדיל את הקדוש ברוך הוא, וכל ההתגדל והתקדש שמי רבה והקדיש, זה בשביל הנפטר, שיעלה מדרגות מעלה מעלה, וייצא מהמקומות החשוכים לאורה, מאפלה לאורה, מגיהנום לגן עדן, מייסורים, למקומות טובים, ושבעזרת השם תמשיכו להגדיל תורה ולהאדיר.